בימים האחרונים עם שובו של הקיץ החלה ההתעוררות של המחאה החברתית, ועדיין נשאלת השאלה כמה זה עולה לנו. מתברר שלא מעט תושבי מצפה רמון שנאלצים להסתפק ברשת שיווק אחת בעיר החליטו לעשות מעשה ופתחו את העגלה. על הקואופרטיב החדש בכתבתו של זיו מעלו. את המחיר, יפה המחיר. לפני כשנה, בזמן המחאה החברתית, ובמרחק 150 קילומטרים מסדרות רוטשילד, החליטו כמה חברים ממצפה רמון שנמאס להם מהמונופול של רשת שופרסל בעיר. אין לנו מקום אחר, אם היה מקום אחר היינו הולכים, אבל אין לנו ברירה. אני והחברים שלי הגענו פה לפני 6 שנים, ובמהלך השנים שלנו במצפה, אנחנו נאלצנו לעשות הקניות בבאר שבע, כי פער המחירים בין באר שבע למצפה רמון הוא בערך 25%. אנחנו שבועים של המחירים. 52 בערך זה עולה. קואופרטיב העגלה נפתח רק לפני שבועיים, והחברים בו כ-30 בתי אב. כדי להתחיל לרכוש מוצרים מוזלים, השקיע כל חבר 250 שקלים בקניית מניה, ובסכום הראשוני שנאסף, התחילו למלא את המדפים. זה בעצם מקולת, כמו כל דבר אחר, רק שבמקום שהרווחים ילכו לבעלי ההון, לנוחי דנקטר שנמצא לידינו פה, הרווחים חוזרים לחברים כצרכנים. אני כבר מזמן לא קונה בסופר, תכלס. המחירים עולים כל כך מהר שקשה לעקוב על כל שקל ושקל, כאילו. אבל זה לא משנה, אני אפילו לא מסתכלת על המחירים. מה שיש אני אקנה פה בכל מקרה. החברים מבטיחים שבחודשים הקרובים המחירים יהיו נמוכים ב10-20% לפחות, וגם בסניף שופרסל בעיר החלו לפזול לכיוון העגלה הקטנה. היום זכינו לביקור של נציגים של הסניף שעשו קניות ב-300 שקל, לקחו כמעט את כל המוצרים, והודיעו לנו שתוך שעה כל המוצרים שהם קנו יהיו בלוסט של חצי מחיר, זאת אומרת חצי מחיר מאיתנו, והם הולכים למכור אותם בהפסד. פונים אלינו מכל מיני מקומות בארץ, קבוצות צעירות, קבוצות גם לא רק של צעירים, מירושלים, מתל אביב, מסדרות, מבאר שבע, מדימונה, גם מהצפון יותר, מקצרין, ושואלים איך, מה המודל שלנו. הקואופרטיב פועל היום עדיין במתכונת מצומצמת. כבר באתי לפה פעמיים האמת והיה סגור, עד שקראתי שזה פתוח בעצם רק כמה שעות בשבוע. עומר וחבריו מאמינים שתוך זמן קצר רוב תושבי מצפה יהפכו ללקוחות קבועים, ומקווים שהעגלה תסחב את העלויות של 2012. בעיקר זה מזכיר לאנשים את פעם שהיה את החנווני שהיה מסתובב עם העגלה של החלב, וזו תקופה שבה פחות היו מנצלים.